אני רוצה לשתף בעוד סיפור של חוויית חושים עוצמתית ובלתי נתפסת. נסענו לבקר את ההורים בחיפה וחזרנו בלילה גשום וחשוך מאוד. כשבן זוגי אומר בכעס רב, בכולם את מטפלת ולכולם את עוזרת ורק לי את לא מצליחה. ואני נדעמת אומרת, לא ביקשת. למרות שידעתי שכבר משעות הצהריים יש לו כאב שיניים מאוד מאוד חזק, וידעתי שכל ניסיונותינו לשוחח עם ארבעת הרופאים החברים שלנו באזור מגורנו בפוריה לא צלח. אחד היה במילואים, אחד בחול, אחד בנסיעה, לאחד המרפאה הייתה סגורה באותו יום ולא מצאנו אותו. כמו שהקוסמוס יודע לסדר, כמו שהחיים יודעים לארגן, כנראה היו להם, היה לקוסמוס הזה איזה תוכנית מיוחדת. לא ביקשת, עניתי, אבל בתוך תוכי ידעתי שאין לי מושג איך לטפל בכאב שיניים כזה, מה אני אמורה לעשות. ובעודי ככה נבוכה ושותקת, ואני אומרת, טוב, אני אנסה, מהחלון לידי, מתוך החושך, נכנסה יד גרמית, כמו צילום רנטגן שמישהו שלח בתנועה. אני לקחתי את הגוף אחורה כי הייתי המומה. היד נכנסה ונעה בקצב מאוד איטי, והאצבע המורה נגעה בלחי, בלסת התחתונה, איפה שהייתה השן הכואבת של בן זוגי. כשהאצבע נגעה, הוא אמר, היי, היי, למה את מחיבה לי? לא יכולתי להוציא הגה. הייתי כל כך נדעמת. ואז היד יצאה כלעומת שבא ונעלמה קודם המרפק ולאט לאט עד האצבעות ויצאה מהאוטו. אני הייתי כל כך עמומה שלא יכולתי לדבר. אבל אז בעלי יצר בצד ושאלתי מה קרה. הוא אמר, נפלה לי השן. הדלקנו את האור באוטו והשן הייתה נקייה, כאילו מישהו כרגע רצה להשתיל אותה. בלי דם, בלי חתיכות בשר עליה, לא יאמן, בלי דם בחלל הפה. הוא שאל אותי מה עשיתי, ואני לא ידעתי מה להגיד. אני משתפת אתכם שזו הייתה הפעם הראשונה שחוויתי כזאת חוויה עוצמתית, שראיתי בזמן מצוקה, אני לא יודעת אם זה בזכותו או בזכותי או בזכות המצב, ראיתי עזרה של אנרגיה שנכון היא באה לידי ביטוי בצורת יד אדם, אבל אני מיד הבנתי שבכל דרך אחרת פשוט לא הייתי יכולה לראות את זה, וזה היה כמו הצגת תכלית. מאז בכל זמן של מצוקה או חוסר ידיעה אני מזמינה את הרוח הגדולה, אני מזמינה עזרה, ואני יודעת שהיא מגיעה גם אם אני לא רואה אותה. אני מאוד אשמח לדעת, מאוד מאוד, אם מישהו חווה חוויה כזאת, אם מישהו משתמש בזה, אני אשמח. תודה על ההקשבה ונתראה בסיפור הבא.